במשך כל חייו בבית של שרה, הנרי מעולם לא התווכח איתה, עד שהוא דיבר איתה על אביה. הנרי מעולם לא דיבר עם אביה של שרה. כשהיא באה לבית היתומים, היא לוותה באמה ובאחד המשרתים. מסתבר שאבא של שרה היה מסוגר בחדרו. כשהנרי שאל אותה למה, שרה ענתה לו שאביה איבד את רגלו במלחמה, והיה מרותק למיטה. הנושא הציב אותה, והנרי שאל אותה למה. באותה מלחמה, אבי נלחם על חייו, בזמן שידידו טיפל ברגלו הקטועה, אמרה. ומאז הוא מאמין שהוא יכול לעשות כל דבר, והוא מנסה לנצח את המוות בכל הזדמנות. הוא לא מוכן להאמין בכך שהוא ימות יום אחד. ומה הבעיה בזה? שאל הנרי בבלבול. זה טבע אדם לנסות לא למות, ואם אבא שלך מאמין בזה, הוא יוכל לעבור כל מכשול. נראה לי שבזכות זה יהיו לו חיים טובים וארוכים. אבל יש בזה משהו מפחיד, אתה לא חושב? אמרה שרה בעצב. מתישהו המוות צריך להגיע, זה חלק מהטבע. את רוצה שאבא שלך ימות? שאל הנרי. לא, אמרה שרה ונאנחה. היא לא הצליחה להסביר לו את כוונתה. הוא ממש הפך לאובססיבי. אני מפחדת שכשיגיע הרגע הוא ילחם בזה בכל כוחו. ואולי ינסה להאריך את חייו בדרכים לא נכונות. הנרי לא הצליח להבין למה היא מודאגת כל כך. בסופו של דבר, כשהוא ימות, אני מפחדת שהוא ימות בייאוש של כך שהוא לא הצליח להאריך את חייו, אמרה שרה. אבל למעשה, אני לא יודעת מה יותר מפחיד. זה שהוא מנסה להאריך את חייו בלי להצליח, או המציאות בה הוא יחיה לנצח, והשאיר אותי מאחור. דבריה של שרה היו מוזרים מאוד, והנרי רצה לברר למה היא מתכוונת. את אומרת שאנשים לא צריכים להילחם על החיים שלהם? שאל. את רוצה להגיד לי שאבא שלך היה צריך למות באותה מלחמה? לא, אמרה שרה, שלפתע נראתה על סף בכי. אנשים כן צריכים להילחם על חייהם, אבל להבין שמתישהו הסוף יגיע. הנרי לא הצליח להסכים עם דבריה של שרה, אבל הוא לא רצה להפוך את זה למריבה, אז הוא החליט לעזוב את הנושא. אבל הוא הרגיש צביטה מוזרה בליבו. כאב לו שהיא אומרת דבר שהוא לא מסכים איתו. המציאות בה הוא ושרה לא מסכימים לא נראתה לו הגיונית. אבל גם מה שהיא אמרה נשמע לו לא הגיוני. למה שבני אדם יקבלו את המוות? הוא ידע שאם הציעו לו חיי נצח, הוא לא יעסס לקחת אותם ברגע. אבל נראה ששרה לא חשבה ככה. תודה רבה שהאזנתם לכרוניקת טריאל. סדר ההאזנה לכרוניקת טריאל תלוי לבחירת המאזינים. תוכלו להמשיך לצפות בכל קטע שאתם רוצים. בתיאור הסרטון תוכלו למצוא קישורים לדמויות שמומלץ להתחיל אותם אחרי שראיתם את הקטע הזה. כדי להציע דמויות חדשות לפרסום, הגיבו לתגובה הנעוצה בסרטון. ואל תשכחו לעשות לייק, לשתף ולהגיב לסרטון.